أنا بنسمع هذا فلين، إيش بتحس؟ صعب يعني، الكل بيجي فل، ما بنام مرة. أنا أكون بحس غادي، مو أنت. آه صح. يوسف خميس זיאדנה, תושב רהט, הגיע כמו בכל יום ב-19 השנים האחרונות לעבודתו ברפת בקיבוץ חולית בבוקר השבעה באוקטובר. האב ושלושת ילדיו נחטפו לעזה. הנערים האחרונים שמשתחררים היום מהשבי בעזה הם איישה ובילאל אל-זיאדנה מרהט. צריך להגיד שגם אבא שלהם וגם אחיהם נשארים בשבי חמאס. בילאל, איך אתה מרגיש? כוויש. אתה רוצה קצת לספר מה עבר עליך שם? ג'או עלינה, וגטו עיונה, וחטונה פל גורף. הזה שפנה. אנחנו נערב עקונה. אנחנו גבל מנחוש עשיל גטו עיונה. מה עשית שם בקיבוץ? נשתור עקונה. כשהם הגיעו, יצא לך קצת לדבר איתם? אתה הרי מבין את השפה, אתה מדבר איתם את השפה. بس قلنا له هو احنا عرب وهذا حطوا علينا الامان واخذونا الامان قالوا عليكم الامان انتوا عرب اعيروا اتكم اربع من مكان لمكان عشان نشرتم كل الزمان باوتو مكان لا حطونا في هذا وما طلعونا خلاص 10 ايام بلال لمصه بخك المشபخه ولو بشبي حماس הוא עדיין מסוגר בתוך עצמו, רואים שקשה לו לשתף את החוויה הלא פשוטה שעבר שם, בטח כשאביו ואחיו הגדול עדיין בעזה. עכשיו, בפעם הראשונה, הוא מתיישב באומץ מול המצלמה, הוא מספר על הטראומה הקשה וגם על התנאים בשבי, שביחס לעדויות אחרות ששמענו מחטופים, החוויה שלו הייתה קצת אחרת. היו שם, באו לבקר אתכם, נתנו לכם... אנו בזרוק, בג'ו עליקו? לא, בס, למה בג'ו חוטו עמדנה על אקל מלמי, בס. מרתין אקל. אתה יכול לתאר לנו כמה הם נתנו לכם? אקל עדי. איש יעד? כולם נשבע יעד. חובז, ופול, ובנדורה, ופלפל, זה כדי. بندبر حالنا يعني كنا مش بامن كل الزمان هذا انتم بخوشخ كل المشبخه بيحد بחדر خشوف اه وبينكم انتم مدبرين كצת اه كنا بنحكي على ما ديبرت ما هيو السيخوت שלכם ما ما من ذاكر كنا خايفين احنا وما بندري بس من الشباب بس احنا الاربعه ولما روحنا قلنا مولع هني كان ما خشبتم شكرا مش حاب بس احنا الاربعه انخطفنا האמנתם שתצאו משם? שתחזרו הביתה? המשחב המאוד התאוול זה, המשחב ה-3 מיליון הרעות. מה קונה בני דרן הזה כזה? אבל אחרי, אז קונה בני דרן נשאר לבר רעות. אתה יכול לספר לנו מה היה בחדר? בס כל אחד פרשתי ומחדתי, ובטניתי. מסוריית, כאן עדנה. לורף הגדה, כתב זגיר. קוראן. זה משהו שביקשתם או שהם פשוט... לא, הם מערפון. ولا ما كنت خايف يعني من حماس خايفين من الخبط هذا اللي بيجي خايف من اسرائيل من الضرب هذا بيجي جو سمعت هذا رجشت هذا كنا بنسمع اذا يا كروف لكم قريب وبعيد وبيجي فاهمين شوممت زلخوف لفاهمين اذا هاي كانت كوفه شيء ما يو بجباليا بسجعيه ما ود لو هيو بخانيونس بالبرفيه اكشاب هم نمصايم بخانيونس بالبرفيه انا خايف من اسرائيل والحين انا اني عودت انا كنت حاس غادي ايش فيه خايف عليه אתה יכול לתאר לנו אולי את הפרידה מאבא ומאח שלך? כיף למכה גטנו. מגייר נער הטול, וחטו עלינה תרביש וטלעונה. איך אתה מרגיש עכשיו? מרגיש חייף. מה בפקר אני אלי אהלי, על זה לוגל. למרות ששניים מבני המשפחה חזרו, כל מה שמעניין אותם הוא השניים שעדיין נשארו בשבי. אני חספיהו, אני עדוב כל זהו כמעט. יוסף וחמזה, והדאגה רק הולכת וגוברת. אנחנו מאוד מפוחדים. כבר אנחנו לא ביום הראשון והשני, אנחנו כבר בחודש השלישי, והם היו במצב לא טוב. יוסף בן אדם חולה, הוא סכרתי, והוא חייב לקבל את התרופות, ואוי ואבוי אם הוא לא מקבל את התרופות האלו, וזה מסכן חיים. כמה אפשר לשרוד? כמה אפשר לחיות בחצי מנה? כמה אפשר לחיות בלי תרופות, מספיק תרופות? ליוסף יש אבא שהוא חולה מחלה סופנית. כל רגע הוא יכול לסיים. אנחנו רוצים שיושב יחזור ויראה את אבא שלו לפני שיסיים. אני חושד שלמדינה שלנו לא אכפת כל החטופים שנשארים שם. כי לא יכול להיות. היום אתה בקבינט אומר מולי ומול המשפחות, אנחנו בהזדמנות הקרובה תהיה הפוגה ונשחרר את הילדים שלכם, ולמחרת אתה מבקש חודשים. איך אתה מבקש חודשים של מלחמה מעל הראשים של האנשים שנמצאים שם בשבי? מה אכפת לי עם המערכה?
אנחנו אכפת לנו מדבר אחד, להוציא את הילדים שלנו משם באופן בהול. למה הם מחכים? עד שכולם יהיו גופות? בלעל מצליח לישון בלילה? הקושי. ותקדר תנאם את הלילה לילת العادية? بس لما كن يعني تلفان وكذي افهم مخشبات راسك وين غاد كله غاد يعني شاما بعزه تامين لي شو لو يقول لي صبر خلي قطري لا يقول لي صبر امشي نام لي خلي قطري نام لا لا رصي نحن ما راح نمله لا عمر انت ترصي لدات لغت شان ليله احد انا عمر لي لو رصيم شو يلح لشام نحن لو رصيم شاف احد يلح